שלום לכל הבנות. אתמול היה יורצייט ההילולה של הארי הקדוש. ביקשו לומר משהו בקשר לארי. עד הארי לא היו מלמדים ברבים את חוכמת הסוד, הקבלה. באריזל אמר שהגיע הזמן שצריך לגלות זאת החוכמה, זה הביטוי, שזה דבר שיקרב את הגאולה. ובכלל זה מה שאנחנו מאז עד היום הזה, מה שאנחנו מנסים ללכת בדרך שלו. אחרי החוכמה של האריזל שהוא גילה בבעל שם טוב, הוא המשיך לגלות את הפנימיות הנשמה של הקבלה, שזו החסידות. אחריו בא אתמול הזקן, שהוא גילה עוד יותר מימד פנימי של החוכמה האלוקית. והכל בשביל להביא את הגאולה, שהגאולה תלויה באור של פנימיות התורה, של הנשמה של התורה. הקבלה זו הנשמה של התורה. כמו שיש לבן אדם נשמה וגוף, אז ככה התורה יש את הגוף, ההלכה, ואת הנשמה, שזו הקבלה והחסידות. אז מי שהתחיל את הגילוי בגדול, ואמר שזה כבר מצווה לגלות את האור הזה, זה הארי הקדוש. התלמיד המובהק שלו הוא רבי חיים ויטל, והוא כותב הרבה שבחים, סיפורים שמספר על רבו, על גדולת רבו, על כל המופתים שהוא ראה אצל רבו. יש ספר שלם שנקרא שבחי הארי. יש כמה דברים שאפשר ללמוד מזה, כולנו. דבר אחד שזה מאוד מאוד חשוב, ששאלו את הארי איך הוא זכה לכל הגילויים שאליהו הנביא נתגלה לו, ובאיזה זכות, הרי היו הרבה צדיקים לפניו ולא זכו לגילויים האלה. אז הוא ענה משהו שזה באמת הדבר הכי חשוב שכולנו צריכים ללמוד ממנו, שמאוד מאוד יגעתי וטרחתי להעמיק בתורה, בתורה בכלל, בפרט בתורת הסוד, שמה שהיה בזמנו זה ספר הזוהר. ספר הזוהר זה רשב"י, זה כתוב קודם. והייתי לפעמים כמה שבועות לומד רק קטע אחד בתוך הספר, וכל פעם משתדל להבין את זה לעומק, ואחרי שבוע שלם שטרחתי ולמדתי כאשר רק קטע אחד, אמרו לי מן השמיים שאתה עדיין לא מבין את זה נכון, צריך להעמיק בזה יותר. ואז המשכתי מאוד מאוד בכוח ללמוד, עד שבסוף אמרו לי שברוך השם השגת את האמת של המאמר הזה. וככה כל הזמן למדתי עם יגיעה עצומה, כתוב יגעתי ומצאתי את האמין. אז שרב חיים ויטל, התלמיד שלו, שמע את התשובה הזאת, אז הוא אמר, אבל גם צדיקים גדולים מאוד, כולם טרחו ויגעו בתורה. לא שאתה הראשון שיגע בתורה. הרי בדור לפני האריזל היה הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, שהיורצייט שלו זה לפני כמה שבועות, בכ"ג בתמוז. והוא גם כן, כל החיים הוא הקדיש, הוא למד, הוא טרח והעמיק, אבל הוא לא השיג את הגילויים של הארי. ואפילו הרב חיים ויטל, עד שהוא הגיע לארי, הוא כבר היה מבוגר מאוד ומקובל מאוד גדול. הרי האריזל בא לצפת רק בשנה האחרונה שלו, שנה וחצי. ורק אז הוא מצא שם את רב חיים ויטל, והוא הפך להיות התלמיד המובהק שלו. אז הוא אמר שגם אני
כל החיים, עם כל הכוחות נפש שלי, אני משקיע בלימוד, ואני לא זכיתי למה שאתה זכית. אז איך זה שאתה אומר שזה בגלל היגיעה, שהרי הרבה צדיקים, הרמ"ק, אני ברור. אז אריזה אמר לו בפשטות גמורה, אמר שזה נכון מאוד שאתה יגעת בתורה והרמ"ק יגע בתורה, אבל כמו שאני יגעתי בתורה וטרחתי להבין את העומק של התורה, אף אחד לא יגע כמוני. פשוט. אי אפשר להסביר את זה, אבל מה שאנחנו לומדים מכאן, שיש אחד שהוא באמת מוסר את הנפש שלו להבין לעומק את התורה. אם הוא עושה את זה, וזה שייך לכל אחד ואחת מאיתנו, אם הוא עושה את זה, אז מתגלים לו מעיינות החוכמה, משורש הנשמה שלו. זה הסוד הראשון החשוב מאוד שהאריזל אמר על עצמו, שכמו שאמרנו זה שווה לכל נפש לשמוע את זה, שכל אחד ייקח את זה ללב. אחר כך שרב חיים ויטל התלמיד, שהוא מספר את השבחים שלו, אז הוא אומר שרבי הארי הקדוש ידע את כל החוכמות שיש בעולם. והחוכמה שיש בעולם זה, היום יש הרבה חוכמה, יש הרבה מדע, מאז 150 שנה האחרונות של העולם, אז כתוב שנתגלו מעיינות תהום רבה, שזה החוכמה של המדע, הרבה מתגלה, זה גם לקראת הגאולה. אבל הידע של האריזל זה כל החוכמות, גם בגשמיות, אבל גם מה שקוראים ידע רוחני, שידע את שיחת העופות ושיחת הדקלים. הוא פשוט ידע לתקשר עם כל מה שיש במציאות, ככה רב חיים ויטל מסביר, הוא אומר שאני עיניי ראו את זה ולא זר. אפילו עם אבנים, עם הדומם, הוא היה יכול לתקשר. שנר דלק. אז יש שיחת הלהבה של הנר, זו כוונה מיוחדת שבת מדליקה נר של בת קודש. מה הלהבה מספרת? אז מי שידע לדבר עם הלהבה של הנר, זה כך הוא מסביר על האריזה. אצלנו זה גם שבת, נרות שבת קודש, במיוחד זה נרות חנוכה. כתוב שכל נר, כמה נרות מדליקים בחנוכה, למד ו' נרות, כנגד למד ו' צדיקים של הדור. וכל נר, מי שיש לו חוש, הנר מספר את הסיפור של אותו צדיק. מה שהנרות הם מדברים, ככה הוא כותב על האריזה. וככה כל דבר, שבן אדם בא אצלו לצדיק לבקש תיקון נפש, שיעזור לו לתקן את עצמו. אז גם הוא ידע את חוכמת הפרצוף, במיוחד חוכמת המצח, היה מסתכל על המצח של בן אדם, ובתוך המצח כתוב באותיות, כל מה שעבר על הבן אדם הזה, כל המצוות שהוא עשה וכל העבירות שהוא עבר, ולפי מה שהוא כאילו קרא את המצח, ולפי מה שהוא קרא את המצח, כך הוא אמר לו מה התיקון שלו, מה הוא צריך לעשות, איזה תשובה הוא צריך לעשות. אבל הוא בעצמו אמר ככה, כל זה מה שאנחנו עכשיו אומרים, זה רב חיים ויטל כותב, מה שהוא ראה במו עיניו. אז הוא אומר שרבי היה אומר שיותר מחוכמת המצח, יש לפעמים שחוכמת המצח זה יש דברים דקים מאוד שאפשר לראות שם, לקרוא שם, והרבה יותר חשוב זה פשוט לדבר עם הנשמה של היהודי, של הבן אדם שבא. כלומר שאם אתה בא, אז האריזה אומר שאני פשוט,
אתה לא שומע אותי, אבל אני מדבר עם הנשמה שלך. וכשאני מדבר עם הנשמה שלך, אז אני שומע את הכל, אני מבין את הכל, בגלל שהנשמה שלך מספרת לי את הכל. כל מה שעבר עליי בחיים. והוא אומר שעיקר מה שאני מכיר בבני אדם ויכול לתת לכל בן אדם את התיקון שלו, התשובה שלו, זה מתוך זה שאני מדבר עם הנשמה שלו. עכשיו זה נשמע משהו מאוד מאוד גדול, שזה לא נשמע שזה שווה לכולנו, אבל כן אפשר, דווקא מהנקודה הזאת, אפשר לקחת מוסר השכל ולנסות ללמוד מהארי. מה זאת אומרת לדבר, איך אפשר לדבר עם הנשמה של מישהו? דבר אחד זה אומר שצריך להיות המון המון אהבת ישראל לכולם. שאם אני מאוד אוהב אותך, היהודי שיושב כאן, אז זה כבר פתח, קוראים לזה ערוץ. זה צינור וערוץ להיכנס פנימה לתוך הנשמה שלו על ידי האהבה. אז זה ברור, כמו שכתוב על משה רבנו שאוהב ישראל היה, הוא כתוב משה רבנו גם כן הכיר את הניגון של כל אחד ואחד. האריז"ל אמר על עצמו שהוא המשה רבנו שבדור, ככה זה אחד מהדברים שרב חיים ויטל כותב, שאמר בפירוש שהוא משה רבנו. ועם אהבת ישראל שלו הוא גם שומע את הניגון של כל אחד וגם יכול לתקשר, לדבר עם הנשמה, פנימה של כל אחד ואחד. מכל הסודות שהאריז"ל גילה, הסוד הכי חשוב זה נקרא סוד הצמצום. שהשם בא לברוא את העולם, אז היה אור אין סוף, פשוט, הכל היה אור. והשם פינה את האור כדי לעשות מקום בשביל עמידת העולמות. זה נקרא סוד הצמצום. שמפנים את האור בשביל שיהיה מקום לזולת. מה זה אומר בנפש? שבשביל לעשות לעוד מישהו מקום בעולם, אני צריך לסלק הצידה את המודעות של עצמי. ואם אני יכול להוציא את עצמי, כאילו מהתמונה, אז אני יכול לתת לך מקום ולהתחיל לתקשר איתך באמת, עם הנשמה שלך. אז ככה כל אחד ואחד גם יכול ללמוד מזה משהו, שאם אני מאוד אוהב את כל חבירה כאן, מאוד אוהבת את החבירה, ואני גם כן עושה בעצמי את הסוד הזה שנקרא סוד הצמצום, שזה לא לחשוב על עצמי, על האינטרסים שלי, בכלל לא לחשוב על עצמי, כאילו שאני לא פה, ואני מאוד אוהב אותך, אז פתאום אני רואה את הנשמה שלך, ואני יכול לדבר ישירות עם הנשמה שלך. זו החוכמה המיוחדת של האריז"ל, וזה קשור שוב לסוד הגדול, הסוד העיקרי שהוא גילה, שנקרא סוד הצמצום. הצמצום זה הסילוק העצמי בשביל לעשות מקום לזולת, ואז כל התשומת לב שלי זה רק על הזולת, על החבר, מתוך האהבה, ואז הנשמה שלך, של הזולת, מתגלה, ואפשר לתקשר. התקשורת הזו, התקשור עם הנשמה של הזולת, זה השעשוע, שבשביל השעשוע הזה השם ברא את העולם.
זה נקרא לעשות, לא יתברך דירה בתחתונים שהשם יהיה פה, וגם שהקודש פה יתקשר עם כל אחד ואחד. הוא ודאי פה, הוא רואה את כל אחד ואחד, הנשמה של כל אחד ואחד. דבר איתנו, אנחנו צריכים ללכת בדרכיו, גם ללמוד איך להיות בלי שיראו אותי. זה הצמצום. ואז אני רק רואה אותך, יכול לדבר איתך עם הנשמה שלך. אז זו נקודה מאוד מאוד יפה שאפשר להתבונן בזה, שוב, זה מביא אותנו מהאריזה, זה מביא אותנו לבעל שם טוב, מה שאמרנו קודם, שזה כל התורה של הבעל שם טוב זה אהבת ישראל. זה גם מביא אותנו לאדמו"ר הזקן של חב"ד, שמהידע הרוחני הגדול, העצום, האינסופי של אריז"ל, מגיעים לראיית השגחה פרטית בחיים שלנו, שזה כבר הבעל שם טוב, זה נקרא דעת תחתון. ומזה מגיעים לראות איך שבעצם הכל זה השם, הכל זה טוב, כל מה שקורה, שזה דעת עליון זה כבר אדמו"ר הזקן. אז פה זה, אמרתי בקיצור כמה מושגים עמוקים. בכל אופן, שזכות הארי יגן עלינו ועל כל ישראל, שבזכותו יבוא משיח, שנזכה כולנו ללכת בדרכיו וללמוד ממנו. וכל הצדיקים אמרו שזה שמשבחים צדיקים זה בגלל שבעמך כולם צדיקים. וכל אחד יכול ללמוד, אפילו הדברים הכי נשגבים שנשמע שזה מה זה שייך אליי, כמו לדבר עם הנשמה של מישהו. אבל זה כן שזה שייך לכל אחד ואחד. אם מתעצמים עם הדמות של הצדיק, עם הסודות של הצדיק, לימד אותנו. אז שוב נזכה שהימים האלה יהפכו לשמחה וששון מועדים טובים, שיהיה כבר תשעה באב שמח עם משיח שנולד בתשעה באב, ובא לציון גואל.